תראה, מה שקרה לנו, שמרוב השורטקאטים שעשינו, ומרוב השיטות החכמות והמתוחכמות שיש לנו להציע בכל דבר, התחלנו לעשות שורטקאט לעצמנו. כי הייתה תקופה שבהחלט השתמשנו בחוכמה, ולמה דיברתי על פיתחות, על cleverness, על חוכמה ופיתחות. כי בהחלט, בהחלט זה מה שיש לנו להציע. דיברתי עם בועז לפני תחילת ההרצאה על, על, על למה, על כמה דברים בקשר לכדורסל. מה לעשות, DNA-wise, אנחנו לא בנויים למשחק הזה. Let's be honest, people. כמה fast twitch muscle athletes אתם רואים שהם 6'10 מסתובבים בכביש? אני שאני הולך לבסטה, אני לא רואה את זה, אני מצטער מאוד. אני לא... אנחנו צריכים סולם בשביל לעלות על העצים ולקחת את הפירות. ויש לנו שיטות לזה, וזה טוב. אוקיי? זה טוב מאוד. תלך למקומות האחרים, פשוט עושים ככה ותופסים את זה, או קופצים ולוקחים את זה. הבעיה של הכדורסל הישראלי, לדעתי, נובעת מזה שהמשאבים שיש לנו להשקיע, הם לא הולכים למקום הנכון. קודם כל, אני לא יודע אם יש את המושג הזה בביזנס, אבל בהוראה יש. Teach the teachers. Train the trainers. Thank you. Even better. Even better. אמי הייתה מורה, שושי always said teach the teachers. זה נשמע יותר טוב. אתה צריך ללמד קודם כל את המורים. תשלח את המורים, את המאמנים הצעירים, והמבוגרים לכל העולם לראות את השיטות שאתה בדיוק מדבר עליהם, ללמוד מהם, לא לקחת אותם on mass ולהביא אותם לפה ולהחליט שזה מה שאנחנו נעשה, זה טעות. אבל לדעת מה קורה בשוק, להכיר בשיטות שונות, להשתמש לפחות חלק מהם כדי לשבח את הכדורסל המקומי, אנחנו חייבים. בביזנס עושים את זה כל הזמן. עכשיו, החינוך שאנחנו נותנים לילדים. אם אני בא הביתה ואני רואה את הילד שלי יושב על הספה, אני נכנס לטירוף, אני לא יכול לראות את זה. אני בא לי לקפוץ מהחלון, אוקיי? ואני אומר לו, תסלחו לי על הביטוי, תקים את התחת שלך, תלך בחוץ ותתחיל לשחק. כי אם עושים את זה רק בגיל 14, 15, 16, חבל על הזמן. הרבה שחקני מתקות טובים יהיו לנו, וזה טוב, כי אני חושב שזה הולך להיות ספורט אולימפי, כמו כל דבר אחר. אוקיי? אבל אם הילדים שלנו יושבים בבית ומסתכלים על הטלוויזיה ומשחקים פלייסטיישן, ומה זה המושג הדבילי הזה, פייסבוק? מה זה הדבר הזה? לא יודע. זה העונש והעצירה המוחלטת של הספורט העולמי, פייסבוק. זה יעצור אותנו. זה יעצור אותנו. אולי ככה סוף סוף תשתפל. אני יודע. אנחנו בחינוך חייבים לעודד את הילדים שלנו להתעסק בספורט ביום יום, בדרך כלשהי. אגב, זה לא יכול להיות באימון שלי. לא יכול להיות. כן, רעש, אין. אפשר לא נכנס לעולם, אני צריך לעבוד. יש לי זמן קצר, שעתיים, שעתיים וחצי, זהו. אני לא יכול להיות... עם כל מיני הפרעות, כי אני יודע שאני צריך לנצל את הזמנים שלי בצורה הכי טובה שאפשר. אבל אנחנו במוסד אקדמי והכל טוב והכל יפה. לא, גם אצלנו נכנסים בזמן ויוצאים בזמן. אוקיי, בסדר.